שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-22/11/2015, יום ראשון, ירח בטלה, הולך לקראת צמידות עם אורנוס בערב, אנחנו כבר מרגישים את זה, הרבה אנרגיות באוויר, אנרגיות שאנחנו יכולים להשתמש בהן כדי לקחת דברים קדימה, כדי לקדם מטרות היום, לעשות זה באופן עצמאי. הדבר היחידי שאנחנו צריכים לשים לב אליו זה לא להיות נון-קונפרמיסטים לחלוטין, לא להיות מרדניים מדי, לא להיות חסרי סבלנות לאלה שלא יכולים להתקדם בקצב שלנו, אלא לאמץ גישה אחרת, גישה שלא תעמיד אנשים מולנו, כי עם הזווית יש היום מולות בין הירח לבין ונוס, אנחנו לא רוצים להעמיד אנשים מולנו, אנחנו רוצים לאסוף אותם תחת כנפינו, אנחנו רוצים למצוא מטרות משותפות, ובאמת להמעיט במרדנות, אלא פשוט לקדם דברים, לקדם דברים כמה שניתן, להיות אדפטיביים, כי אנחנו חייבים להבין שהיום יכולים להיות שינויים מהירים, שאנחנו נצטרך להגיב אליהם מהר, ויהיה כדאי לנצל אותם, אז באמת להיות גמישים, להיות אדפטיביים, לא להיות נעולים על מה שאתם חושבים שחייבים לעשות, ואתם תוכלו להוציא מהיום הזה את המיץ, לשחות אותו עד הסוף וליהנות מהתוצאות שלו. תודה שהייתם איתי, שיפתח לנו שבוע טוב. כאן בועז פיילר, להתראות.